כפרה לחם קפלן! איזה יפים שאתם! אני רוצה להתחיל בתפילה קצרה. אני אומרת ואתם עונים אמן. שהשם ייתן את כל הכוחות הנדרשים לאבי האומה, למנהיג העם היהודי, לראש הממשלה מר בנימין נתניהו, להנהיג אותנו בזמן הקשה הזה. אמן. את הדברים היום אני אומרת למען ילדות צעירות בנות 12 ו-13 ו-14 מירוחם או מסדרות שחולמות להיות שופטות בעליון. את הדברים האלה אני אומרת למען החייל בגבעתי והלוחם בגולני והטנקיסט מהשריון ולמען הצוות הטכני בחיל האוויר שבלעדיו אף מטוס לא טס. את הדברים האלה אני אומרת למען האבא המתיישב באלי ביהודה ושומרון שיושב ער על הכורסה בסלון כל הלילה כדי לשמור על המשפחה שלו. אתם תושבי יהודה ושומרון, המגן האנושי שלכם, ריספקט. את הדברים האלה אני אומרת למען התלמיד החכם שיושב מבוקר עד ערב על דף גמרא, כי הוא יודע שמה ששומר עלינו באמת זה תורת ישראל. אני רוצה לומר לכולכם, אתם לא אורחים במדינה הזו, המדינה הזו היא שלכם. לא משנה כמה ימחקו את התרומה שלכם, את המיסים שאתם נקראים לשלם, את הילדים שאתם שולחים לצבא, אני ואתם יודעים, אתם מלח הארץ. אתם הלב הפועם של מדינת ישראל, אתם עמוד הדווח, ואף אחד לא יעלים אתכם יותר. וזאת מלחמת העצמאות שלכם. עצמאות מכבלי פרקליטות שרודפת את הנבחרים שלכם. עצמאות משופטים שממנים את עצמם ושמוחקים ברגל רסה את הבחירה הדמוקרטית שלכם. עצמאות מתקשורת שנלחמת בכם. שימו לב מה קורה כאן. אתם זועקים שוויון, מה הם שומעים? שאתם רוצים לפגוע בנשים. מי בדיוק יפגע בזכויות הנשים? למי בדיוק אתם מרצים על פמיניזם? לנשים מהפריפריה שבחרו ברפורמה כדי שלבנות שלהם יהיה סיכוי אמיתי לשוויון, לעמדות כוח, לגיבורות שלי מירוחם, לגיבורות שלי מבית שאן, לגיבורות שלי מסדרות שחוסכות שקל אל שקל כדי שהילדים שלהם ילכו לאקדמיה, שמנפצות כל יום תקרת זכוכית. להם אתם מרצים על פמיניזם? שלו נעליכם מתחת לרגליכם. אתם עוד לא למדתם להתמודד עם המציאות שאין מתמודדת כל יום. אתם דורסים
אתם מבקשים הכרה, והם שומעים שאתם רוצים לפגוע בזכויות הלהט"בים. בואו תראו כמה ההורים בפריפריה, עם הקמעות בארנק, ועם הקידוש בשבת, ועם קברי הצדיקים, מקבלים את הילדים הלהט"בים שלהם בפתיחות ובאהבה. מי אתם שתטיפו לנו? אנחנו לא הסטריאוטיפ החשוך והנבער שאתם מלבישים עלינו. אין לנו שום כוונה או רצון לפגוע באורח החיים החילוני של הליברלים בתל אביב. שום כוונה או רצון להיכנס לכם לצלחת, או למה אתם לובשים, או מה שאתם כן או לא עושים בשבת. אנחנו רוצים שוויון! אנחנו כאן כדי להעביר דבר אחד. המדינה הזאת היא מדינה דמוקרטית ויהודית, ואנחנו נשמור על הזהות היהודית שלה בגופנו ובנפשנו. כי לפני שאנחנו ישראלים ולפני שאנחנו ציונים, אנחנו קודם כל ובראש ובראשונה יהודים. היהדות שלנו היא סיבת הסיבות. היהדות שלנו היא הנצח, ומדינת ישראל תישאר יהודית כל עוד אנחנו כאן. תודה רבה.